תודה רבה שבחרתם להשתתף עמנו בחגיגת 42 שנים להיווסדה של עמותה בשנת 1982. שותפינו אז כללו את אלוף משנה זוניק שחם, עליו השלום, את הרב מאיר מושקביץ ואת הרב מנחם פינק, שניהם עליהם השלום, שותפים למשימה הגדולה. לצערנו הם לא זכו להיות עמנו הערב ולראות איך החלום המשותף קרם אור וגידים. חבל על דאבדים ולא נשכחים. חבל שלא זכו לראות אלפי בוגרים של העמותה מנהלים תפקידים בכירים במשק הישראלי, זוכים לתארים גבוהים בכל תחומי האקדמיה, מנהלים חיי משפחה ערכיים ותורמים לצהל ולעמותות ובכלל יצירת חברה בריאה ושוויונית לתפארת מדינת ישראל, ארצנו היחידה והאהובה. גבירותיי ורבותיי, אני לא אשלה אתכם לומר שמצב הרוח מרומם בימים אלו. היום, הערב, אנחנו מציינים ראש חודש ניסן. אנחנו מתפללים שכמו שבתחילת המסע שלנו כעם, לפני למעלה מ-3,300 שנים, נכנסנו לגאולה בחודש ניסן, כך נזכה שגם השנה בחודש ניסן נזכה לגאולה חדשה. ניכנס לאביב בהרגשה טובה יותר, בניצחון הטוב על פני הרשע, בתפוסת האויבים הנוראים שלנו ובתחושת אחדות בתוכנו. מי ייתן וכמו שיושבים כאן אנשים מכל גווני האוכלוסייה, ללא קשר לעמדותיהם הפוליטיות או דתיות, מאוחדים במטרה משותפת להיטיב עם החלשים בחברה, ללא שום אפליה. כך עם ישראל כולו יזכה לאחדות אמיתית, כמו אצל החיילים שלנו, הגיבורים והאמיצים, איש לרעהו יאמר חזק. גבירותיי ורבותיי, בשנה האחרונה עבדנו קשה בעמותה, אנחנו לא מתלוננים. זכינו להוסיף פעילויות ופרויקטים אדירים לטובת חיילי צה"ל, לטובת מפוני היישובים בדרום ובצפון. את הפעילות הזאת צירפנו למגוון ההולך וגדל של תוכניות העשרה למאות חניכים מגיל אפס ועד צבא. למאות קשישים וניצולי שואה שנהנים מעזרה יומיומית בכל ימות השנה, ולמאות משפחות הנהנות מהתערבותם של אנשי מקצוע מעולים במרכזי הורים וילדים שהקמנו בתל אביב וביפו. הצלחנו ברוך השם להבטיח לכל בואי ביתנו של על אף המצב הקשה והצורך להתייחס לבעיות ההווה, אנחנו לא שכחנו ולא זנחנו אותם, אף לא לרגע. ואף אחד מתוכניות העמותה לא נפגע בגין המצב המאתגר. הצלחנו לשמור על תקציב מאוזן והרחבנו את הפעילות היכן שיתאפשר. השנה אנחנו שואפים להיענות לכל אלו שזקוקים לעזרתנו לקראת חג הפסח. ומקווים שנצליח לגייס עוד 500,000 שקל, מעבר ל-500,000 שקל שכבר נתרם. המתנדבים והצוות של המרכז לחלוקת מזון ערוכים לאריזה וחלוקה מסיבית. זה תלוי רק ביכולת שלנו לגייס את יתרת הסכום, על מנת שלא נסכה בחס ושלום אף תוכנית אחרת החשובה בעמותה. אם ביכולתכם לעטות עמנו שכם אחרי כל מה שעשיתם עד עכשיו, נודה לכם מקרב לב אוהב. גבירותיי ורבותיי, בראש חודש הירח נעלם, לא רואים אותו. הכל נראה שחור, אבל בכל אחד מן הימים
הקרובים, כל יום תאיר הלבנה יותר ויותר, עד שנגיע לחג הפסח, לאור מלא, מחמם ומשמח. יהי רצון שכולנו נזכה ליהנות מן האור הזה, ולתרום את חלקנו ליצירת עולם טוב יותר, בו יאירו עינינו וישמח ליבנו. ערב טוב ומבורך.